אוקיי, אז בוא נמשיך עם פתרונות של דף, של הדף בגיאומטריה, כי היו כמה שאלות על זה נוספות, אז את השאלה על 4ב. אז בוא נתחיל, נמשיך משאלה 4, סעיף ב', אז ההתחלה של השאלה היא בסרטון הקודם. בכל מקרה, בוא נחזור על זה רגע, במשולש בשוקיים, זווית הראש היא בת 36, אז אמרנו שיודעים מהי זווית, מהן הזוויות האחרות, שתיהן 72. העבירו את AD חוצה זווית הבסיס, אז 36 ו-36, 36 ו-72, אז יודעים שזאת 72, אז D, AC הוא גם שווה שוקיים, וגם ADB. אז דיברנו על זה שהמשולשים דומים זה לזה, איזה ACD ו-ABC. ACD ו-ABC, כי יש להם אותם זוויות, 36 ו-72. סעיף ב' להוכיח שאם אורך השוק נתון על ידי A, אז A, B זה A, אז בסיס המשולש, ורוצים פה להביע את בסיס המשולש בעצם באמצעות A. והזכרנו שיש משפט חוצה זווית, כן, אז אולי יש אותו, כן, אז צריך להזכיר אותו. אז חוצה זווית במשולש מחלק את הצלע שמול הזווית, חלוקה פנימית, ביחס ששווה ליחס בין הצלעות שקולות הזווית. זה אחד המשפטים מהדף נוסחאות. זה אומר במקרה שלנו, שלמשל, כן, A חלקי X שווה ל-X חלקי A מינוס X, אז זה גם מה שלקחתי פה, A מינוס X חלקי, רק הפוך, כן, A מינוס X, A מינוס X חלקי X, שנייה, אני אעשה רגע. בסדר? אז הייתה איזו הפרעה קטנה. אוקיי, אז A מינוס X חלקי X, A מינוס X חלקי X שווה ל-X חלקי A. בסדר? אז זה מה שלקחתי פה, ואני מזכירה שאנחנו רוצים להביע את X באמצעות, את X, את הבסיס באמצעות A. אז אנחנו מכפילים בהצלבה, X בריבוע שווה ל-A בריבוע מינוס AX, ומקבלים משוואה ריבועית, כשמעבירים אגפים, X בריבוע ועוד AX מינוס A בריבוע שווה 0. נוסחת, כן, שורשים, אז X1, 2 שווה למינוס A מינוס B פלוס מינוס B בריבוע, שזה A בריבוע, מינוס 4 כפול A שזה 1, כפול C, שזה A בריבוע, מינוס, כן, מינוס 4 כפול מינוס A בריבוע, זה פלוס 4A בריבוע, שזה אומר 5A, כן, 5A בריבוע, ושורש של 5A בריבוע זה שורש 5 כפול A. אז יש לנו פה מינוס A ועוד שורש 5 כפול A. שזה אומר, אם אני מוציאה A מחוץ לסוגריים, A כפול שורש 5 מינוס 1 חלקי 2, וזה מה שהיה צריך להראות. אז זה שאלה 4, סעיף ב'. אוקיי, אז מה זה שאלה 5? במשולש ישר זווית, A, B, C, זווית C היא 90 מעלות, C, D חוצה את הזווית הישרה, נתון ש-A, D שווה 4, ו-BD שווה 6. ושוב, ברגע שיש לי חוצה זווית, זה אותו משפט של חוצה זווית, 6 חלקי 4 שווה ל-A חלקי B. חשבו את אורכי הניצבים AC ו-BC. צריך למצוא את A ואת B. אז כמו שאמרנו, 6 חלקי 4 שווה ל-A חלקי B, מהמשפט על החוצה זווית. זה נותן כאילו משוואה אחת עם A ו-B. כן, אבל אל תשכחו שגם ממשפט פיתגורס, A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-10 בריבוע. אבל מזה ש-A חלקי B שווה 3 חצאים, כן? אנחנו יודעים ש-B שווה, B שווה 2A חלקי 3, אז B בריבוע זה 4A בריבוע חלקי 9, ואפשר למצוא מפה את A. בסדר? ברגע שמוצאים את A, אפשר למצוא את B, נראה לי שהחישוב הזה ברור, אם לא, תשימו לי הודעה. אוקיי, שאלה 6. במשולש ABC סימנו נקודה D על הצלע AC, אז הנה הצלע AC, והם סמנים עליה נקודה D, כך ש-AD שווה לשני CD. AD זה שני A, ו-CD זה A.
כי AD הוא פעמיים של CD, אז אם CD זה A, AD זה שני A. כמו כן, סימנו על הצלע AB נקודה E, כך ש-BE זה פעמיים AE. בסדר? אז אם AE זה X, BE זה שני X. מהנקודה C העבירו קטע CF, אז מהנקודה C, מהנקודה C העבירו קטע CF המקביל לקטע DE. בסדר, אני מזכירה, בסרטון הקודם דיברנו על ישרים מקבילים, זוויות מתאימות בישרים מקבילים הן שוות. לכן, בסדר, אז במקביל לקטע DE, רק, כן, זה לא טוב לקרוא לזאת אלפא, בסדר? הזווית B היא לא אלפא, בסדר? למה מישהו סימן אותה בתור אלפא בשאלה? לא, בסדר? אז זה סתם סימון לא טוב, בסדר? זווית AED היא אלפא, וזווית AFC היא גם כן אלפא. זווית B היא לא אלפא, בסדר? כי זווית חיצונית במשולש שווה לסכום שתי הזוויות שאינן צמודות לה. זאת אומרת, אלפא שווה ל-B ועוד החתיכה הזאת פה של C. אבל זה לא רלוונטי כרגע, זווית B היא לא רלוונטית כרגע. זווית AED ו-AFC כן שוות אלפא, הזוויות האלה. ומה רוצים שנראה? להוכיחו ש-AF שווה ל-BF. רוצים שנראה ש-AF, AF שווה ל-BF. אז מה כן חשוב? חשוב שהמשולשים פה הם דומים. A, E, D ו-A, F, C הם משולשים דומים. שוב, זה ישרים מקבילים, אז גם גמא הזאת שווה לגמא הזאת, ואז זווית הראש שווה בשניהם. זאת אומרת, משולש AED ולמשולש AFC יש את אותן זוויות, זווית ראש משותפת, ואלפא שווה לאלפא, גמא שווה לגמא, ולכן הם דומים. מה זאת אומרת שהם דומים? ש-AD חלקי, כשהיחס בין AD ל-AC, כן, או יותר נכון, AD חלקי AC שווה ל-AE חלקי AF. למה זה חשוב? כי היחס בין AD ל-AC אנחנו יודעים אותו. זה יחס של 2 ל-1. לכן היחס בין AE ל-AF זה גם יחס של 2 ל-1. מה זה אומר? זה אומר ש-AE גדול פי 2 מ-EF. בסדר? זה אומר שאם AE שווה ל-X, אז EF שווה לחצי X. אבל אז זה אומר ש-AF זה 3 חצאים X. אם AF זה 3 חצאים X, אז כן, אז y זה חצי x, בסדר? אם y זה חצי x, אז eb זה שני x, אם אני מורידה ממנו את y, אני מורידה ממנו חצי x, אני נשארת עם זה ש-bf זה גם 1.5 x, אז af זה 1.5 x, כי זה x ועוד חצי x, bf זה גם 1.5 x, כי זה שני x פחות חצי x, זאת אומרת af שווה ל-bf, זה מה שרצו להראות. בואו נראה את 7 במשולש ישר זווית ABC, הזווית C היא ה-90, בוחרים על היתר AB נקודה D, כך ש-BD קטן מ-AD. בסדר? אז בוחרים על היתר איזושהי נקודה D, ככה ש-BD קטן מ-AD. בנקודה D מעלים מנח ליתר שחותך את הניצב AC בנקודות E ונפגש עם BC ב-F, אז הנה הנח ל-AB, הנח הזה נפגש עם AC בנקודה E ועם BC בנקודה F, עם ההמשך של BC בנקודה F. הראו שניתן למצוא 4 משולשים דומים, ואם נתון את DF, EF ו-AB, חשבו את אורכי הקטעים AD ו-BD. אז תכף נצטרך לחשב את A, D ו-BD. אבל קודם כל צריך להראות שיש פה 430 דומים, אז כן, מה אנחנו שוב, מה היו הנתונים פה? C שווה 90 מעלות וחוצה זווית וכו'. אז אוקיי, אז המשולש הזה
כן, אז C שווה 90, וזה עכשיו שרירותי. A שווה אלפא, אז B שווה 90 מינוס אלפא. אבל אם אני עכשיו מעלה פה ענך, אז אם DF הוא ענך ל-AB, אז אני מקבלת פה BDF, הוא גם שלוש ישר זווית. אם D 90 ו-B 90 מינוס אלפא, אז F שווה אלפא. בסדר? אז אני פשוט מסבירה פה את הזוויות. אם F שווה אלפא ו-C מונח ל-FB, אז E 1, FCE, זה לא E 1, FEC, שווה ל-90 מינוס אלפא, ואז גם AED שווה ל-90 מינוס אלפא. התוצאה היא שקיבלנו פה באמת הרבה זוויות שוות והרבה מפלשים דומים אחד לשני, כי יש להם אותם זוויות. AED דומה ל-ACB, שדומה ל-FDB, שדומה ל-FEC. בסדר? ואפשר לבדוק את זה לפי הזוויות. ב', אם נתון ש-DF שווה 12, אז DF שווה 12, EF שווה 7.5, EF שווה 7.5, אז יודעים ש-ED שווה 4.5, ו-AB שווה 15, AB שווה 15, חשבו את אורכי התאים AD ו-BD, אז אני צריכה את X ואת Y למצוא, אבל מה יש לי? בסדר? אז, כן, אז יש לי, כן, משלושים דומים. אני יודעת שהיחס בין Y ל-4.5, כן, היחס בין ה-90 מינוס למול אלפא הוא כמו היחס בין הזווית שמול ה-90 מינוס, בין 12 לזווית שמול אלפא ל-X. כן, אז אני יודעת ש-Y חלקי 4.5 ו-12 חלקי X. זאת משוואה אחת עם X ו-Y. y חלקי 4.5 ו-12 חלקי x, זה כמובן משוואה שנייה עם x ו-y, בגלל שאמרו לי את האורך של ab, אז x ועוד y שווה 15. זה שתי משוואות בשני נעלמים שאפשר לפתור, הפתרון נמצא פה. שוב, זה צריך להיות ברור, אם לא, אז תשימו לי הודעה. מה זה 8? d הוא אמצע היתר ac. באמצע שער זווית, בנקודה d מעלים ענך ל-ac, דומה למה שהיה קודם. חותך את הניצב AB בנקודה E, AC שווה 8 ו-AB שווה M, להביע את CE ו-BE באמצעות M. אז CE ו-BE באמצעות M. אז רוצים שנביע את X לצורך העניין, אני קוראת ל-CE X ול-EB Y, ואת X ו-Y אני רוצה להביע באמצעות M. עכשיו מה אני יודעת? אני יודעת שהעלו ענך שחותך בנקודה E, והיו לנו גם נתונים, נכון? אמרו ש-AC שווה 8. ואומרים ש-D זה האמצע. אוקיי, אז AC זה 8 ו-D זה האמצע, אז אני כבר יודעת שזה 4 וזה 4. אבל מה אני עוד יודעת? שבחוצה זווית, כן, אז מעלים ענך הצלע, חותך את הניצב בנקודה E. רגע, לא נתון שהוא חוצה זווית. אז מה כן יודעים? אוקיי, אז זה ענך, וזאת אלפא, זה שרירותי, הזוויות של המשולש הגדול, בסדר? אני קוראת להם אלפא ו-90 מינוס אלפא. עכשיו, D הוא ענך, אז זאת 90. אם זאת 90 וזאת אלפא, זאת 90 מינוס אלפא. בסדר? רגע, איפה ההקלטה? אוקיי. כן, אז מה אמרנו? אמרנו זאת אלפא וזאת 90 מינוס אלפא. שימו, תסתכלו על A, E ו-C. בסדר? אז A, D היא 4. C, D היא גם כן 4. D1 שווה ל-D2 שזה 90. ויש להם ישר, כן? ישר משותף. אז שני המשולשים האלה חופפים. או שאפשר להגיד שהישר ED הוא גם תיכון וגם ענך במשולש. יש לנו כאן שתי סיבות להגיד שהמשולש AEC הוא משולש בשוקיים. זאת אומרת ש-EC שווה ל-EA. אז סיבה אחת זה החפפה של המשולשים AED, DEC, וסיבה שנייה להגיד את זה, שהיא בעצם נובעת מחפת השלושים הזאת, זה משפט שאומר שאם התיכון וחוצה הזווית, או התיכון והענך מתלכדים במשולש,
אז המשולש הוא שווה שוקיים, כשהצלע שאליה התיכון, שהוא גם ענך, יורד, הצלע הזאת היא בסיס המשולש. בסדר? אז A, E, C הוא שווה שוקיים. זאת אומרת, יש לנו 90 מינוס אלפא, 90 מינוס אלפא, X ו-X. עכשיו, מה רצינו? רצינו בשאלה CE ו-BE באמצעותם. אוקיי, CE ו... אז X ו-Y באמצעותם. אז מה אני יודעת? קודם כל אני יודעת ש-X ועוד Y שווה ל-M. אני גם יודעת, שוב, יש לנו כאן, כמו קודם, הרבה משולשים דומים. אז אני יודעת ש-4 חלקי הצלע שמול ה-90 מינוס אלפא. אז 4 חלקי X, הצלע שמול ה-90, שווה ל-4, הצלע שמול ה-90 מינוס אלפא, בואו ניקח את הצלע, סליחה, 4 חלקי X שווה ל-M חלקי 8, בסדר? אז שוב, למה? אני במשולש ADE, אז 4 הצלע שמול ה-90 מינוס אלפא חלקי X, הצלע שמול ה-90, שווה, עכשיו אני במשולש ABC, ל-M, הצלע שמול ה-90 מינוס אלפא, חלקי 8, הצלע שמול ה-90. שוב, זה מדמיון משולשים. אז היחסים בין צלעות שמול אותם זוויות שווים, אז שוב, יש את זה בסרטון הקודם, 4 חלקי X שווה ל-M חלקי 8, זה בעצם מה שיש פה. זאת משוואה אחת, עם M ו-X. בסדר, אז מביאים את X באמצעות M, ובגלל שאני יודעת ש-X ועוד Y שווה ל-M, אז אני יכולה להביע, ואת X אני יכולה להביע באמצעות M, אז אפשר להביע גם את Y באמצעות M. שוב, יש את זה פה בהמשך, ואם זה לא ברור אז תשאלו, אני מקווה שתספיקו לשאול. טוב, את שאלה 9 אני אשאיר לכם להסתכל על הפתרון, ואם... טוב, בואו נסתכל עליה כבר. במשולש ישר זווית, ABC, אורך היתר AB הוא 20, הנקודה M היא אמצע היתר, אז שוב כמו קודם, יש לי 20 ויש לי אמצע יתר, כן תיכון, אוקיי. מהנקודה M מעלים ענך, החותכת הניצב BC בנקודה N, אוקיי, אז נקודה N לא רואים אותה, אבל זה הענך הזה, רגע, סליחה, הוא חותכת BC בנקודה N, ואת ההמשך של AC בנקודה אחרת. שוב, זה מאוד דומה בשלושת השאלות האחרונות. נתון גם כי אורכו של הניצב AC הוא 12 סנטימטר, אז AC, רגע, אורכו של הניצב AC הוא 12. מצאו את האורך של CN. מצאו את האורך הזה, הקטן הזה. אז שוב, זה דמיון משולשים, כן? זה מאוד דומה למה שהיה קודם. אם זאת 90 וזאת אלפא, זאת 90 מינוס אלפא, לכן משולש BNM דומה למשולש BCA. בסדר? ומה רוצים? רוצים את CN. אוקיי, רוצים את CN, אבל אם יהיה לי את BN, שזה X, אז יהיה לי גם את C. אני יודעת ש-BC הוא 16. אם יהיה לי את BN, שזה X, אז CN יהיה 16 מינוס X. בסדר? עכשיו, מה אני יודעת על X? אני יודעת ש-X... הצלע שמול ה-90, חלקי 10, הצלע שמול ה-90 מינוס אלפא, שווה ל-20, הצלע שמול ה-90, חלקי 16, הצלע שמול ה-90 מינוס אלפא. בסדר? אז x חלקי 10, x חלקי 10, שווה ל-100 חלקי 16. כן, אז x חלקי 10, שכה, לא 100, 20. כן, זה בדיוק מה שיש פה, פה אולי עשיתי את זה קצת אחרת, אבל אם אני מכפילה ב-X ומחלקת ב-16, אני מקבלת ש-X חלקי 10 שווה ל-20 חלקי 16. ומפה מקבלים כבר את X. בסדר? אז מקווה שזה עזר. יאללה ביי.